שלום לכולם, כאן מאור. בסרטון וידאו זה אני הולך לדבר על אחד מהחלקים האהובים ביותר עליי במערכת של טריפל מאוס, וזה מודול ה-Orders. אז למי שלא יודע, למעשה טריפל מאוס, אחד אולי הדברים היותר טובים שאנחנו יודעים לעשות, זה באמת לתת דגש אמיתי ונוח לניהול העסק שלכם במודול הזה שנקרא Orders, שבו אתם גם מקבלים יותר מידע על איזה מוצרים יש, מה מכרתם, כמה הרווחתם וכן הלאה, וגם נותנים לכם כל מיני יכולות אוטומטיות די מגניבות שאנחנו הולכים לדבר עליהם הרבה בסרטון הזה. אז קודם כל מה אנחנו רואים פה? אז לחצתי פה על תפריט ה-Orders וכרגיל נתחיל פה מלמעלה, אז אנחנו מדברים על מכירות רק ב-eBay US, אנחנו יכולים לצפות בחשבונות שלנו, אם אני נלחץ פה על התפריט, אז למעשה אני יכול לראות את החשבונות שלי שהם מחוברים. אני יכול לצפות במחירות שלי ב-24 שעות האחרונות, אני יכול לראות שיש פה 100 מחירות ב-24 שעות האחרונות, אני יכול להרחיב את זה לשבוע ימים, או ל-30 יום, או ל-60 ימים, כמו שאתם רק יכולים לראות, ובעצם לצפות בכל הנתונים והמידע, ובואו נקטין לנו קצת את הטווח כדי שיהיה לנו נורא קל להבין על מה אנחנו מדברים. אז שינינו, ראינו, יש לנו 103 הזמנות, 3 מתוכם דרך אגב נכשלו על failed, ואין לנו כרגע returns שהם פתוחים. מה עוד אנחנו נראה כאן? אנחנו יכולים לצפות כאן במה שנקרא order status. כלומר, במערכת טריפל מאס אנחנו מאמינים ב-100% אוטומט. מה זה אומר? זה אומר שה... מסע שלכם בתוך טריפל מאס, שימוש שלכם בתוך המערכת, צריך להיות כמה שיותר אוטומטי. אני תמיד נוהג לומר שכל מה שידעתי לעשות בצורה אוטומטית ב-2010, צריך להיות אוטומטי בוודאות ב-2020. אני אתן דוגמה, ב-2010 אני השתמשתי במערכות שידעו לעשות קניות אוטומטיות מאמזון. אז גם פה בעצם במערכת אחד הדגשים החשובים ביותר שנתנו זה לאוטומציה, כלומר לוודא שכל הפעילות שלכם נעשית 24/7 באופן אוטומטי לחלוטין ללא מגע יד אדם. זה אחד הדברים החשובים ביותר שהגדרנו כשיצאנו לדרך בפיתוח המערכת. ולכן בכל הזמנה שתיכנס אצלכם לתוך המערכת, למעשה המערכת תזהה את ההזמנה שנעשתה ב-eBay, היא תיכנס אצלנו בסטטוס שנקרא in process. באופן מיידי ההזמנה הזאת תצא לקנייה, לרכישה יותר נכון, ולמעשה היא תהפוך להיות בסטטוס אחר שנקרא ordered. במידה והתקבל מספר מעקב על ההזמנה שלכם, למעשה אנחנו נזיז את סטטוס ההזמנה לשיפ, ובהנחה והכל בסדר, בדרך כלל פרק זמן מסוים כמו שבועיים, כשאנחנו רואים שאין החזרה, שאין ריפאנד, שאין קייס, שאין בעיה, אנחנו למעשה נשנה את הסטטוס של ההזמנה הזה ל-completed, ובכך בעצם נסיים את ההזמנות שלכם, את ההזמנה הזאת. למעשה יש עוד סטטוסים נוספים, אולי גם לפעמים שנובעים משינויים בסטטוס ההזמנה, כמו למשל אולי אני רוצה לבטל את ההזמנה, אולי אני רוצה לעשות עליה החזרה, אולי אני רוצה לתת ריפאנד, אולי אני רוצה לעצור אותה, אולי אני רוצה לייצא אותה. אז אלה כל מיני סטטוסים שמופיעים לנו פה בצד ימין, וסטטוס אחד מיוחד שנדבר עליו בהרחבה, שנקרא גם סטטוס פיילד, מה קורה כשאני לא מצליח לרכוש את המוצר, שגם דבר כזה עלול לקרות, ואנחנו נראה דוגמאות. אז אוקיי, בוא נעבור קצת ונראה בעיניים קודם כל מה אנחנו רואים. קודם כל יש לנו את הדונט היפה הזה, שכל סטטוס של הזמנה, כל צבע סטטוס של הזמנה, מקבל בעצם את צבע הדונאט, ואני יכול לראות למשל שיש לי כרגע הזמנה שהיא בסטטוס של in process, רואים את זה פה, את הכחול בקטן, פשוט זה אחד, אז אחד מיני רבים, אם אני אסנן, אני אוכל לראות שההזמנה הזאת כרגע היא בסטטוס של in process, אני יכול לראות שהיא באמת נכנסה, ואנחנו כרגע ביקשנו להוציא אותה, ועוד משהו שהוא יפה לגבי הסטטוס של ההזמנה, אפשר לראות פה את הצבע התכלת, שהוא בעצם הצבע התכלת הזה שאנחנו רואים פה במקרא. עוד דבר, אם אני אלחץ פה שוב פעם על orders, יכול להיות שההזמנה הזאת למעשה כבר התבצעה. אז אם אני אלחץ פה על orders, אז בוא נראה,
לא, היא עדיין לא הוזמנה, ולכן היא עדיין נשארה על הסטטוס. ניסיתי לעשות למעשה מעין רפרש קטן כדי לראות אם אני יכול לראות שהסטטוס של ההזמנה הזה יתחלף. מה עוד אנחנו רואים? אז אנחנו רואים שיש לנו כרגע 65 הזמנות שהן בסטטוס של אורדר. אתם רואים, אני מסנן בפאי למעלה וזה מסנן לי פה את כל הטבלה. אני יכול לראות את ההזמנות עצמן, אני יכול להיכנס למוצר באי-ביי, למוצר באמזון, אני יכול לראות את ה-Buyer ID, את כמה מכרתי בעצם את המוצר, מה היה המחיר במקור, מה היה הפרופיט, ושוב פעם, ונדבר על מה זה פרופיט אמיתי ופרופיט מחושב. אז אני יכול לראות פה בעצם את כל הנתונים ואת כל המידע על ההזמנה. דרך אגב, לחיצה בקליק על המספר הזמנה פה, ייקח אתכם להזמנה הרלוונטית בתוך eBay. אז יש פה בעצם הרבה מאוד מידע שאנחנו יכולים לדלות ולאסוף, ולא רק זה, אנחנו יכולים ממש לדלג פה בין הסטטוסים. בואו נדבר קצת על חיפושים אחרים. אז יש לנו כרגיל טקסט חופשי, כל מילה, אסין, מספר פריט, מספר שם של לקוח, כתובת של לקוח, כל דבר שאני רק רוצה שאני אזין פה בתוך החיפוש, למעשה פלטר לי את הטבלה בהתאמה ויהיה קל מאוד לבצע חיפוש של הזמנה. עוד דבר, אנחנו יכולים לעשות חיפוש מתקדם ולחפש לפי טווח תאריכים מסוימים, אנחנו יכולים לחפש לפי מחירים, פרופיט וכן הלאה, אנחנו יכולים לחפש לפי סטטוס של הזמנה גם פה, אם זה עושה לכם חיים יותר קלים, האם היה גלובל שיפינג, לא היה גלובל שיפינג וכן הלאה, ונדבר גם על הכפתור של האקשנס שלנו. כמובן תוצאות הטבלה וכן הלאה, ובואו רגע שנייה אחת רק בשביל הבדיקה, נסנן לנו פה בעצם את השיפט שלנו, אתם רואים? ואני רוצה להיכנס פנימה ולהראות לכם משהו מגניב, אז בואו נחפש לנו איזה עסקה ככה מגניבה, שהרווחיות עליה הייתה מאוד מאוד טובה, אז בואו ניקח את העסקה הזו לדוגמה, רווחיות של 7 דולר ו-42 סנט, בואו ניכנס פנימה להזמנה עצמה ובואו נראה מה אנחנו עוד רואים פה. אז קודם כל, אם נכנסתי פנימה, אני יכול לראות שוב פעם לינק למוצר באמזון, לינק למוצר באי-ביי, תאריכים, שם הלקוח וכן הלאה. אני יכול לכתוב איזשהו פתק קטן לעצמי, כמו למשל, This item has been shipped, או כל מיני דברים כאלה. אני יכול לתת הוראות אולי לצוות ה-VA שלי, אז כל פתק הזה שאנחנו נרשום, ישמר פה בעצם בתוך ההזמנה, וכל מי שנכנס יכול להיכנס ולקרוא ולהבין מה קרה פה. עוד דבר אחד, יש לנו טיימליין, טיימליין מאוד מדויק שמסביר לנו בעצם מה קרה בכל אחד מהתהליכי ההזמנה שלנו. ולחלק המדויק ביותר, בוא נקרא לזה, בתוך מערכת טריפל מאס, אנחנו קוראים לזה טריפל מאס קלק או קלקולייטור, המחשבון שלנו. אז למעשה אני יכול להגיד לכם שאחד הדברים שתמיד הפריעו לי זה שבמערכות שהשתמשתי בהם בעבר למעשה הציגו כל הזמן רווח לא מדויק. ולמה? כי למעשה במקום לקחת את הרווח האמיתי מתוך חשבון eBay ואת הרווח, סליחה, את העמלה האמיתית מתוך חשבון eBay ואת העמלה האמיתית מתוך חשבון הפייפל, להתייחס למיסוי כחלק מהעלות, כי זה באמת חלק מהעלות, ובצורה הזאת לחשב את ה רווח האמיתי, אז במערכות אחרות שהשתמשתי או עבדתי הרבה מאוד פעמים, היו עושים רווח מחושב, משוערך מה שנקרא, כלומר, אם העמלות באי-ביי הם לפעמים, או ברוב המקרים הם 9% או 9.15% והעמלת פייפל היא גם קבועה, אז בעצם אפשר לעשות רווח משוערך, מחושב, אבל הדרך הבאמת נכונה והיותר אלגנטית היא כמובן להשתמש ברווח מה שנקרא מדויק, וזה באמת העמלה האמיתית שהייתה לכם באי-ביי, העמלה האמיתית שהייתה בפייפל, אתם מוזמנים לבדוק אותנו, העלות האמיתית של המוצר, הטקס על המוצר, ובסופו של יום כמה בעצם פרופיט אמיתי נשאר לכם בכיס. מה עוד? אנחנו יכולים לראות פה בעצם את המידע על הלקוח שלנו, אנחנו יכולים לראות פה את מספר המעקב שהמערכת אספה, אנחנו יכולים לראות גם tracking number, סליחה, tracking URL של המוצר ולעקוב אחרי המוצר, כל אחד יכול לעשות את זה מכל מחשב בעולם,
לראות בדיוק מה הסטטוס של ההזמנה, האם היא הגיעה כבר ללקוח, האם היא עוד לא הגיעה וכן הלאה. גם מספר המעקב כמובן עוזר לנו לנהל את הפעילות שלנו. ועוד דבר אחד מדהים שהמערכת יודעת לעשות, היא יודעת לזהות מתי יש לנו מספר מעקב של בלוקר אקספרס, או יותר נכון, מתי יש לנו מספר מעקב של אמזון לוג'יסטיקס, ולהמיר אותו לבלוקר אקספרס. אז אולי קצת דיברתי בשפה טכנית מאוד למי שלא מכיר, אז כששולחים מוצרים באמזון, לפעמים הקרייר הוא אמזון עצמם. ומה לעשות, באיביי, איביי ואמזון הם כמו מים ושמן, לא תמיד מתחברים, ולכן אחד הדברים שהם עושים, הם לא מאפשרים לכם להזין בעצם את מספר המעקב של אמזון. לכן נדרש איזשהו שירות חיצוני, שנקרא גם בלוקר אקספרס, כדי לעשות איזושהי אמרה בין מספר בין המספר טרקינג נאמבר של אמזון למספר טרקינג נאמבר שאיביי אוהב. אז זה בעצם דרך מאוד מאוד קלה ופשוטה באמת לראות ולנהל את כל הדברים, ואפשר לראות מפה בעצם את כל התהליך ואיך זה עובד וכן הלאה. אז למי שלא מכיר, זה מודול ההזמנות שלנו. ועוד דבר אחד שאולי שווה באמת להקדיש אליו עוד איזה ממש דקה מהזמן שלכם, אז בתוך הסטינגס שלנו, ואני נכנס פה רגע לתוך אורדרס, שימו לב לדבר אחד מאוד חשוב. יש לנו פה הגדרות שאתם יכולים להגדיר, כמובן שיש דיפולט, אבל מי שרוצה יכול להשתמש, לערוך ולשנות. לדוגמה, בחשבון הזה למעשה אנחנו הגדרנו שהמקסימום purchase limit, כלומר הסכום שאותו אנחנו נרכוש בצורה אוטומטית לחלוטין, יהיה עד $1,350. לעומת זאת, אנחנו הגדרנו שהמקסימום negative profit שלנו הוא 0. מה זה אומר? זה אומר שאם ניגשנו לקנות את המוצר, ומה לעשות, קורה שמדי פעם המחירים עולים בדיוק ברגע שבאנו לרכוש את המוצר, למרות שהמערכת עושה את זה מאוד מאוד מהר, כמה מהר, אפילו שניות אחרי שההזמנה נכנסה באיביי, אבל מה לעשות, המחיר לפעמים גם משתנה, ולכן אם אני שם פה למשל 1, זה אומר שהמערכת תזמין את המודעה גם אם היא ייצרה בעצם רווח שלילי של עד דולר. אז אם שמתי 0, למעשה אני לא מוכן לסבול שום הפסד. אם שמתי 5, אז אני מוכן לספוג עד $5 בהפסד. אז כל אחד יכול לשים פה את זה, ואחד הפיצ'רים האהובים עליי ביותר, שנקרא גם Prefer Used Like New, זה למעשה רדיו בטן, שאם אתם מדליקים אותו, אתם מאפשרים לנו למעשה לרכוש מוצרים שהם מה שנקרא Used Like New, ואני אתן דוגמה מעשית, חפש פה אולי עסקה כזאת. אז יש מוצרים שנמכרים באמזון, אבל נפתח אותם פה רגע, שימו לב, מוצר חדש עולה $318, מוצר used like new עולה 240.43. שימו לב, המוצר הזה והמוצר הזה הם אותו מוצר, אבל לזה יש בעיה באריזה. כמה אתם מכירים שלא היו שמחים עדיין בכל זאת לקבל את המוצר הזה עם פגם באריזה? לא נראה לי כזה מהותי, משנה וכן הלאה. אנחנו עשינו ניסיון על יותר מאלפי מוצרים, וניסינו בעצם לראות מה קורה כשאנחנו קונים used like new ומוכרים את המוצר כחדש לחלוטין. ואני יכול להגיד לכם שהתוצאות יותר ממדהימות. היה לנו אולי מקרים בודדים, בודדים מאוד של החזרות, וזה משהו שהוא לדעתי לא בהכרח היה קשור לסטטוס של לקונדישן של הפריט. ולכן כמו שאמרתי, דבר כזה בעצם מייצר לכם רווחיות כזאת ענקית, כמו שאתם יכולים רק לראות כאן, כלומר מחיר המחירה היה זה, מחיר הקנייה היה זה, והרווח שנוצר הוא זה. שימו לב, אז זה בעצם הכפתור הזה שעכשיו תיארתי של Prefer Used Like New. ואני מאוד מאוד ממליץ לכם להשתמש באופציה הזאת, זה אחד מהפיצ'רים החזקים ביותר של טריפל. אז תודה לכולם שהאזנתם עד כה, אנחנו נתראה בסרטוני וידאו הבאים, להתראות לכולם.